en allá. Brajot. Tet. Shin Yud Chet. Amar Chizkia Bere de Rabbi Parnach. Amar Rabbi Yochanan. Lama Nismecha Parshat Sota le Parshat Trumot Umasrot. לפני כן, לומר לך שכל שיש לו תרומות ומעשרות ואינו נותנן לכהן, סוף נצרך לכהן על ידי אשתו שנאמר ואיש את קודשיו לא יהיו. לא יהיו הכוונה הוא שומר לעצמו במקום לתת, אז מה יקרה לו? סמיך ל איש איש כי תסתה אשתו, מוכתים והביא את האיש את אשתו ולא עוד, אלא שסוף שנצרח להם שנאמר ואיש קודשיו לא יהיו לכהן. רש"י: כל שיש לו תרומות ומעשרות ואינו נותנם לכהן, סוף שנצרך לו על ידי אשתו שנעשית סוטה. אחי גרסינן, ואיש את קודשיו לא יהיו, וסמיך לי איש איש כי תסתה אשתו וכתיב והביא את האיש את אשתו. איש את קודשיו לא יהיו, הוא שומר אותם בשביל עצמו, שמעכב קודשיו אצלו, ואינו נותנן לכהנים וללווים. סוף שנצרח להם, שנעשה אני, וצריך ליטול מעשר אני. זה נושא אחר. לא יהיו, לעצמו יצטרכו. זה שני נושאים. שאותה לא נותן, בסוף תצטרך. אבל קודם הנושא, אישה סוטה. אז כמובן צריך להסביר מה זה קשור. כמובן זה חמור שהוא לא נותן תרומות ומעשרות לכהנים, ללוויים, אבל האם בגלל זה, מה זה קשור שאשתו נעשית סוטה? תשובה: היחס והקשר הראוי, אם יש לך יחס נכון, קשר נכון שיש בין האנשים המיוחדים לעבודת התורה ודרך השם ככהנים, יש לך קשר נכון עם האנשים שעובדים תורה, לומדים תורה, מקיימים תורה ודרך השם ככהנים, ככהנים כלוויים, כתלמידי חכמים, בכל דור ודור, קשר על אל אנשי המעשה והעולם. כלומר, עם מתחלק לשני חלקים. עם ישראל, עמים אחרים. יש אנשי תורה, אנשים אידיאליסטים, קדושים, תיאורים עליונים, ויש אנשי מעשה. עובדים, מפרנסים. אלה עסוקים בגוף האומה, אלה עסוקים בנשמת האומה. ושניהם נצרכים. אלא שזה שיהיה קשר ביניהם. יש מצווה להיות קשור לתלמידי חכמים, לצדיקים. ודבקת בוא תדבק, ואיך אפשר להידבק בשכינה, הרי יש אוכלה הוא, אלא להידבק בתלמידי חכמים. הדבקות בתלמידי חכמים זה גם כולל
לתת תרומות ומעשרות. הרי הכהנים והלווים אין להם חלק בנחלה. הם לא עסוקים בחקלאות. חקלאות זה תופס הרבה שעות וימים. הם יעסקו בחקלאות, לא יוכלו לעסוק ביורו משפטך יעקב ותורתך לישראל. אז השדה שיש לך ויש לך יבול, זה לא שלך על יבול. 90% הוא שלך או 80% ו10% או יותר, זה של הכהנים והלווים, זה שלהם, אתה צריך להעביר להם. זה היחס הנכון. אם אני מכבד אותם, אבל אני לא מעביר להם את התרומות במעשרות. זאת אומרת שאני לא מבין, אין לי יחס נכון אליהם. אני לא מבין שהם צריכים להיות פנויים ממעמסה כלכלית. כדי שיוכלו להתמסר לאומה. אז יש לי יחס לא נכון אליהם. והיחס הוא לא מתחיל בכסף, אבל לפעמים הוא נגמר בכסף. עכשיו, היחס הזה פועל הרבה על הדרכה המוסרית של החונים. החונים זה אנשי המעשה בעולם. כי היצר החכם אורב לאדם. ומי שעושה כל היום בתורה ובמצוות, הוא מוגן. אבל מי שעובד, הוא לא מוגן. אז איך הוא נשמר? על ידי שהוא קשור לאותם אנשים העליונים. זה מוסבר באריכות בספר אורות התורות, שיש אמרו, אסור לעם ישראל להתעסק בעניינים חומריים. הוא צריך להישאר במדבר, רק לעסוק בתורה ובמצוות, ולא בעניינים חומריים. אחרת הוא ישקע בחומריות. אבל זה לא רצונו של הקדוש ברוך הוא. אלא שכן נעסוק בארץ, במדינה, בצבא וכו' וכו'. אז מה השמירה? השמירה היא על ידי שבט הכהונה. שבט הלוויה, שבט האנשים עוסקים בתורה. הרמב"ם בסוף הלכות שמיטה ויובל אומר, לא רק שבט לוי, אין לו חלק בנחלה, אלא כל מי שנדבו ליבו לעבוד את השם, אין לו נחלה, והקדוש ברוך הוא יהיה בעזרו. נגיד, זה הסדר. רוב האנשים הם אנשי מעשה. מיעוט האנשים הם אנשי רוח. ואנשי הרוח הם הנשמה, והם מחזיקים את אנשי המעשה. זה התוכנית של עם ישראל, ולעתיד לבוא, כל עם ישראל יהיו אנשי רוח. אז מאיפה יאכלו לחם? הגויים. עם ישראל הוא יהיה התלמיד החכם של הגויים, בגויים ייתנו לו מוצרים שונים. כך יהיה לתיד לבוא. זה לא פתקו? מה? פתקו. אני חושב שזה פתקו. אבל יש שני דברים. איפה שאין פת ישראל מותר פתקו. ב' איפה שאין קשר ישיר. פתקו מסורה. גזירה משום חיתון. אז זה, אם יש לי קשר ישיר. שלום אדוני, אפשר לקבל לחם, תודה רבה, כמה זה עולה, מדברים, מתחתנים. רבים אם זה בתוך הראש, זה מגיע, ארוז. אין לי קשר עם הגוי ששם. זה סברה שאומרים הפוסקים בדור שלנו.
ולכן לא, לא אמורה להיות בעתיד בעיה בדבר הזה. יכול להיות, יש גם מורים, יכול להיות לעתיד לבוא, יהיה לנו מכונות אוטומטיות, יעבירו לנו חיטה וזה, שמים במכונה, במכונה עושה לבד את הלחם ולא נצטר לתרוח. על כל פנים, אנחנו לא יודעים את הפרטים. זה דברים רחוקים מאוד. אבל כרגע זה לא המצב, אלא יש בעם ישראל אנשים שהם אנשי תורה, אנשי רוח, ויש אנשי חומר, וצריך קשר. כן. איך אדם יודע? על פי שני דברים. על פי הנטייה ועל פי הרצון. אדם יש לו נטייה. נטייה אמיתית. לא נטייה מוכתבת חברתית. שבחברה שלו כולם לומדים רפואה, אז הוא הולך ללמוד רפואה. אחרת לא יעריך אותו. זה לא אמיתי. או כולם לומדים בישיבה, אז הוא הולך ללמוד בישיבה, והוא משתמם שם עד מוות. זה לא אמיתי. אז יש נטייה אמיתית. נוסף לכך. זה, הנטייה זה לגבי כל המקצועות. נטייה, כישרון. בית, רצון. מי שרוצה ללמוד תורה, הוא יצליח. כך כותב הרמב"ם הלכות תלמוד תורה פרק ג' הלכה א'. כתר כהונה לכהונה, כתר מלכות למלכות, כתר תורה. הוא מונח כל מי שרוצה ייקח. מעבר לנטייה, מעבר לכישרון. לכולם אתם יותר מי רוצה. אז הוא מתגבר. היו שניים. שם ישראל אמרו, אלה טיפשים, בן עזאי ורבי עקיבא. עד גיל 40 לא ידעו לקרוא אפילו. אבל הם מאוד רצו. ובסוף, רבי עקיבא נעשה, התלמיד החכם הכי גדול של עם ישראל. על ידי הרצון. אבל מי שלא, לא היה מתאים. גיל 40 לא ידע לקרוא. אבל הוא ניסה. ישב בתלמוד תורה עם הילד שלו. והילד התקדם והוא לא מצליח. אז הרצון יש לו כוחות עצומים. לא בכל מקצוע, לא בגלל שאתה רוצה להיות טייס חלל, טייס חלל. אבל בתחום של יראת שמיים, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אז אם האדם הוא רוצה, אז יש אדם יש לו נטייה. אמיתי. יש אדם, אין לו נטייה, אבל יש לו רצון. מאיפה יש לו רצון? כי הוא מבין, הוא זה, יש לו רצון. אז הוא יצליח. בישיבה של הגאון מווילנה. העקשן יצליח. צריך להיות עקשן, זה הכל. אז יש עקשנות מטופשת. גם כשעורף, לא, עקשן. ולימוד תורה. אז זה כי צריך כוח התורה לפעול בכל העם כולו. פועלת בעוסקים בה, פועלת בעוסקים בה על ידי עסקם ולימודם, ופועלת בכל העם על ידי יחסם אל אנשי התורה במוסר ואהבה יוצאת אל עבור על ידי סדר מתות כהונה. התורה צריכה לפעול על כל העולם, על כל האומה. אנחנו אומה של תורה. אבל איך התורה פועלת? אז זה תלוי. צריך כוח התורה לפעול בעולם כולו. לגבי העוסקים בה, נו, זה פשוט. על ידי עוסקם ולימודם. כל היום לומדים תורה, אז התורה פועלת עליהם, נו, זה פשוט. אבל אלה שלומדים תורה כל היום, אלא פירו, כי הם עובדים קשה. איך התורה פועלת? על ידי ייחוס המנשי התורה, במוסר ואהבה. יש להם יחס של אהבה, קשר,
דבקות בתלמידי חכמים, דבקות בצדיקים, וזה יוצא לפועל על ידי סדר מתנות כהונה. כלומר, הכהן הוא מחנך נייד. הוא הולך ממקום למקום, נותן שיעורים, מדריך אנשים, מרומם אנשים, ככה הכהן. גם הלוי. הוא נמצא בבית המקדש שבועיים, שלוש בשנה, ורוב הזמן הוא הולך. מחזר על הגרנות. נותנים לו לאכול, הוא נותן שיעורים, מדריך אנשים. אנשים לא חיים בעיר. עם ישראל זה עם כפרי. עיר זה לא טוב. צפוף, זה ודאי, אי אפשר לחיות שם. מה שיש כל כך הרבה אנשים בערים, זה בגלל המהפכה התעשייתית. שבכפר לא היה מה לאכול. בחקלאות אי אפשר לחיות. מתו. העיר, בתי חרושת וזה. אז הייתה הגירה עצומה מן הכפר אל העיר. אבל בתורה אין ערים. יש ערי לוויים, זה משהו אחר. הלוי, יש לו עיר. הוא לא עוסק בחקלאות. יש ערי מקלט, בסדר, זה מיוחד. ויש ערי לוויים. אבל לעם ישראל אין ערים. רק עיר אחת. ירושלים, טוב, זה מיוחד. אין ערים. אז אנשים מפוזרים בשטח. לא רואה לבוא לשיעור. איך בא לשיעור? ברגל, כל יום, 40 קילומטר, מה אתה רוצה? זה כהן, הוא מחזר לגרנות, והוא מלמד. אז על ידי זה התורה מתפשטת באומה, וגם על ידי זה מקבל את הפרנסה שלו, אוכל. חלק הוא אוכל, חלק הוא מביא הביתה לאשתו ולילדיו, כי גם אשתו של כהן והילדים מותר להם לאכול מתנות כהונה. אמנם, הנפרד לגמרי מאנשי הרוח עלול הוא לרדת הלוך וירוד במוסר. אבל אם אדם לא מחובר לאנשי רוח, איך הוא יחזיק מעמד נגד היצר הרע? היצר הרע הוא חזק מאוד. איך אדם לא ייפול? הוא בקשר עם תלמידי החכמים. הם כל היום קודרים לו במוח. שזה לעשות טוב, וזה לעשות מצוות, ולא לך טוב, ולא, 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 ולא. אבל אם לא, איך הוא יחזיק מעמד? הוא לא יצר רע. ואם כן, הוא גיבור שבגיבורים, בסדר. אבל אנחנו מדברים פה על עם שלם. זה לא כולם גיבורים. שאפילו הצניעות שהיא היסוד המוסרי האנושי השכלי ירד בביתו מטה מטה על ידי התגברות הנטייה לחפצים מגושמים וחכה מכל דבר נעלה וכל אור תורה עד שמצב הנמוך הזה הביאו למידה זו שצריך לכהן על ידי אשתו אפילו הצניעות תיארס והצניעות זה דבר יסודי זה היסוד המוסרי האנושי השכלי בלי צניעות כל החברה מתפרקת. זה דבר הגיוני. יש מצוות, חוקים וכו'. הטעם לא מובן, וזה שטנז, ולא יודע מה. אבל צניעות, זה דבר הגיוני רציונלי. מסר להסביר. אם אין צניעות, אז זה הפקרות בחיים. המשפחה מתפרקת. הילדים מתפרקים, הכל מתפרק. זה שכלי. אדם הראשון, לפני התורה, זה הרומים, מתבוששו, זה הגיוני, אנושי. צניעות הלבוש, צניעות ההתנהגות, וכן הלאה. ברוך אתה אדוני מלך שהכלים זוכר. אישה סוטה, אישה כי תסתה. יש שני פירושים ברש"י. פירוש ראשון, כי תשתה, כי תסתה, כי תשתה. שטות. איבדה את השכל. זה עבירה נגד השכל.
שכלי. בעת כי תסתה, היא סוטה מהצניות. נתחלה סוטים מהצניות. מדברים, צוחקים, נפגשים, מסתגרים. זה מה, אני מדרון חלקלק. זה פירוש שני. אז אבל זה ואז כבר לא מודעים שזה לא טוב. אז זה גורם לגירושים, זה גורם לזה קטסטרופה. אגב, יש אנשים אומרים, שואלים, למה אישה סוטה עושים לה כל זה, בסוף היא נענשת, בהתנצבה, יריחה נופלת. ולמה האיש שחטא איתה זה לא קורה? תשובה, מי אמר לך שזה לא קורה? בגמרא כתוב, גם הרמב״ם, כשזה קורה לה, זה קורה לו. בלי שהוא נכנס לבית המקדש. איך זה קורה? הרי הוא לא שותה את המים. אבל זה נס. הרי זה סתם מים. זה לא מים עם לא יודע מה. זה מים קצת, זה אפר, זה נס. אז אם זה נס, גם בלי מים. השם יכול לעשות נס. אז למה הוא עושה עם המים? לעורר אותה, לעשות תשובה במקדש וזה. אבל באותו רגע שהיא בבית המקדש, על המקום זה קורה. אלא אם כן יש לה זכויות, אז זה תולה. אבל אם אין לה זכויות, זה מתפרק על המקום. כשזה מתפרק אצלה, זה מתפרק אצלו. אתמול נתתי שיעור לנשים על זה. תמיד נשים שואלות, למה? אמרתי, הנה, זה ברמב״ם. הוצאתי הרמב״ם. בדיוק בדף הזה זה נפתח. היה בפנים כזה קרטון קטן. רואים שיש לי נבואה? בקרטון קטן היה כתוב מלון פלוני. יודעים, זה כזה לפתוח את הדלת. אמרתי, ודאי, איפה חוטאים דבר כזה? מזמינים בחדר במלון, וזה. ולכן איזה פתק מלון. אז גם הוא נענש. רמב"ם הלכות סוטה, ג' י' ז'. אז אבל למה, אז למה לא מביאים אותו וזה? כי האחראי על הבית זה אישה. אז הצניעות זה דבר שכלי, אנושי, מוסרי. והיצר, יצר הדעיות הוא חזק. במדינת ישראל, עשר שנים, משרד עורכי דין רצו לדעת, מטפלים פרשיות וזה, כמה יש בגידה? 85% של הגברים אמרו, או שבגדתי, או שאני בוגד, או שאני לא רואה בעיה לבגוד. וזה טירוף. הם אמרו, זה לא יכול להיות. חברת סקרים שנייה, לא תלויה, אותו מספר. כלומר, היצר הרע הזה, הוא באמת חזק, מאוד חזק. ובלי קשר לתלמידי חכמים, איך אדם יחזיק מעמד? הוא יכול, כן. יוסף לא היה לו שיעור יומי, כן, בסדר. אבל זה יוסף, הוא צדיק, לכן נקרא יוסף הצדיק. אבל פה דובר על אומה שלמה.
אפילו גם חז"ל אומרים ש הוא ראה תמונת אביו. כלומר, הקשר שהיה לו עם אביו היה קשר כל כך חזק, שגם כשהוא לא היה עם אביו, הקשר המשיך. זה יכול להיות. אדם היה לו רב, עכשיו הוא התרחק ואז רחוקה, אבל עדיין הוא קשור נפשי כל החיים. יכול להיות. אז ירד בביתו מטה-מטה על ידי התגברות הנטייה לחפצים מגושמים. מרחקה מכל דבר נעלה וכל אור תורה. אדם יש לו נשמה מושכת למעלה, גוף מושך למטה. הוא עלול ליפול למטה. עד שמצב הנמוך הזה יביאהו למידה זו שיצטרך לכהן על ידי אשתו. איך זה יפתור את הבעיה? כי היא ברידתו באופן שגם נפשו הפשוטה תהיה סולדת מהירידה האיומה המוסרית, אז יכיר כמה הרבה הרע בהתרחקו מעבדי השם, מורה תורה ואור דעת ליראת השם, ואז הוא יבין כל זה קרה בגלל שהתרחקתי מהם. לא נתתי תרומות ומעשרות, לא שמרתי קשר. אז זהו. זה התוצאה. לכאן הגעתי. ואז הוא יחזור אליהם. נפגש עם הכהן בבית המקדש. הדברים באים לידי תיקון. אז יש אומרים, ואנחנו מקימים מדינה עכשיו. צריך להיות מעשי. צריך כלכלה, צריך ביטחון. זה לא הזמן ללמוד תורה. ההפך. זה הזמן. כי בלי אנשי רוח, אנשי המשק ואנשי הנשק, הם לא יכולים להחזיק מעמד. הם יידרדרו. כתוב בספר אורחות, מקובלים אנו, כוונה תורה שבעל פה, שתהיה ירידה מוסרית בהתחלת הגאולה. למה? בגלל השלווה. שלווה גשמית, ברוך השם, יש שלווה, מצב כלכלי טוב, אז יש ירידה מוסרית. איך אפשר למנוע? קשר. עם תלמידי חכמים. לכן צריך לגדל הרבה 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 תלמידי חכמים באומה. לא חייב להיות תלמיד חכם מקצועי, שהוא רב או רם. הוא גם יכול להיות סנדלר, או נגר, או סוחר. הוא סוחר. הוא פוגש הרבה אנשים. קיצור שולחן ערוך, היה חוץ סוחר, חנות. חיי אדם היה סוחר. יש שיר כזה. גם כשאני ראשי בבית המדרש, נכון? זה הקדמה של חיי אדם. זה הקדמה של חיי אדם. השיר הזה. אהרון רזי. דעתי עליה. דעתי עליה. דתו עליה זה לא רק געגועים. אחד מגדולי הדור. הוא היה סוחר. לא, לא, מקצועי. אבל תלמיד חכם. תלמיד חכם קצין, תלמיד חכם חבר כנסת, תלמיד חכם. עם שהרבה, הרבה, הרבה תלמיד חכמים באומה. זה ירפא את האומה. אין תחבולות. תלמידי חכמים, תלמידות חכמות, אותו דבר. נשים חכמות, מלאות תורה, כן.
צריך לעשות כדי להגיע למעמד של תלמיד חכם? מה צריך לעשות כדי להגיע למעמד של תלמיד חכם? ללמוד. אבל אמרנו, יש אדם, יש לו נטייה. אדם אין לו נטייה. אז הוא צריך רצון. עקשן יצליח. אז הוא יהיה תלמיד חכם. קוראים לזה ביידיש, זיץ פלייש. זיץ, זה לשבת, פלייש, בשר. בשר ישיבה. צריך לשבת, בשר, זיץ פלייש. יושב, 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 זה הכל. גם מי שיש לו נטייה וכישרון, הוא צריך זיץ פלייש. אבל מי שאין לו נטייה וכישרון, זה מאירי אומר, מה, אני לא שוכח. אז הוא אומר, זה ככה, אז אתה צריך ללמוד פי שלוש. עד רבה, מי שיש נטייה וכישרון, תוך 10 שנים אתה להתרחם. אתה? 30 שנה. זה הכל. צריך להיות שקדן. ככה עינינו רואות. שמישהי שמוכשר מאוד, לא בהכרח נעשה תלמיד חכם. אבל אם מישהי שקדן, הוא נעשה תלמיד חכם. לא אמרתי שהוא נעשה כמו הרמב"ם, בסדר, לא, אז אנחנו נבריא. נעשה תלמיד חכם. שקדן. שקדן הוא לא חייב להשתגע וללמוד כל יום 18 שעות רצוף. אבל שקדן. לא לעסוק בדברים אחרים. אבל יש דברים אחרים חשובים. אז תשאיר לאנשים אחרים. אל תעסוק בדברים אחרים. כן. אתה אמרת שהתלמיד חכם שאמרת שהוא בצבא, קצין, הרופא, איך הוא מוצא, כאילו איך הוא עושה את המעבר הזה, העולם האישי? באיזה גיל? לא יודע. זה עניין אישי, זה לא כתוב באף מקום. או בגלל שהוא אמר, הנה עכשיו, למדתי, אני רוצה לעבוד. או אילוץ, אין לו מה לאכול. אני צריך לאכול. אז זה יכול להיות אילוץ, זה יכול להיות הכרעה. אני שמח, למדתי כך וכך שנים עכשיו. זה חשבונות אישיים. טוב, ודבר זה, עד כאן החלק הראשון. עכשיו הוא עושה הכללה, הרחבה. ודבר זה נוהג גם כן בכל האומה. בעבור רוח התאווה, רוח תאוות הגשמיות על רבים, התקפצו בתורה ובמוריה, יתרחקו מהם, יכירו כיריתרים באומה, ישניאום ויבזום. אז יחל נגד השחתת המוסר, נפרוץ בעם ירד עד יותש ולמאוד. עד שאנשים אשר עוד לא קבע מהם זיק הרגש האנושי ומעט מאור היהדות, יזעקו מכאב לב, כי שחיתו דרך, והתרחקם הרבה מאוד מדרכי התורה והלהיבו בחוכמה, וזה גרם שהורידו את רוח העם עד שנעשה פרוע לשמצה. הוא מנבא, מה יקרה? זה מה שחז"ל אומרים, מרידה רוחנית. שמנת, אבית, כסית. אלה 3 דורות לפני השיח. העם הוא רוח תאוות גשמיות על רבים. רוח, אידיאולוגיה. אידיאולוגיה עולמית שאתה בעולם הזה כדי ליהנות. תיהנות גשמית, ליהנות רוחנית, מקדושה, ממצוות, אין בעיה. יש רוח כזאת שנושבת בעולם. המערב, אמריקה, בכל גורם לזה, תרבות המערב, תרבות המערב. תאוות גשמיות. אז זה אידיאולוגיה. זה ישן, זה אצל היוונים,
אצל עובדי עבודה זרה וכולו. אז רוח הזמן, רוח תאוות הגשמיות, אז יתקצפו בתורה ובמוריה. אז אותם אנשים כועסים על החכמים, על לומדי תורה, יתרחקו מהם ויכירו כי יתרים באומה, אתם מיותרים, אתם טפילים, צריך לעבוד, צריך כלכלה, ביטחון, וזה, ואתם יושבים, לומדים תורה בטלנים, תעשו משהו קונסטרוקטיבי, כועסים עליהם, מה, אתה לא רוצה ללכת לצבא, זה, ויכוחים, ודאי שצריך ללכת לצבא, אבל מה שצריך ללכת לצבא, זה לא בגלל הנימוק שלהם שמי שלומד תורה הוא בטלן וצריך ללכת לצבא, אלא כי זה מצווה. זה מצווה, מפסיקים לימוד תורה, להדליק נרות חנוכה, ללכת לצבא ולהתרתן וכו'. אז יחל נגף השרתת המוסר לפרוץ, והעם ירד עד יוטה שפלה מאוד. 85% זה באמת שפל מאוד. כי לא מקושרים לתלמידי חרמים. אז מה יהיה? איך זה יעצור כל העסק הזה? כי אם אתה חוטא, רוח התאווה מתגבר, רוח התאווה מתגבר, חוטא עוד יותר, עוד מעגל קסמים. תשובה, עד שאנשים אשר עוד לא קבע מהם זיק הרגש האנושי ומעט מאור היהדות. אבל יש אנשים, הם אנשים רציניים. הם מבינים שזה מצב שלא יכול להמשיך. יש להם גם קצת יהדות ואנושיות. יזעקו מכאב לב, מעזב נורא. כי השחיתו דרך. הגזמנו, התרחקנו. אנחנו רחוק. והתרחקם הרבה מאוד מדרכי התורה. והלעיבו בחוכמה. אמרנו שחוכמת התורה זה דבר מיותר. וזה גרם שהוריד את רוח העם עד שנעשה פרוע לשמצה. פרוע לגמרי. אז אומרים לך עכשיו, תראה, אפשר להתרתן, איש עם איש, אישה עם אישה. פרוע לגמרי. באינטרנט מלא שחיתות. מלא. 2 מיליון אתרי זימה. חוב השימוש באינטרנט זה פריצות. גם עסקים, לימודים, אבל הרוב זה זה. מסתכלים בגיל 16, 12, גם בכיתה א' כבר מתחילים מסתכל. 50% מהילדים בכיתה א' כבר מסתכלים. בכיתה ו' 100%. 90, לא יודע. מה זה זה? מה זה? נורא ביום. זה ממושחת. גם בנים, גם בנות. גם דתיים. 95% מהדתיים מסתכלים פריצות באינטרנט. וכן, ואיך לבושים ברחוב, ואיך זה, פרוע לשמצה. אז מה עושים? תשובה. אז ינסעו רבים, משחררים למוסר מאותם שהרחיקו ללכת. הרבה יגידו, הרחקנו ללכת. הגזמנו חבר'ה. עצור. אבל שכחתי, גם מתגרשים בגלל זה. בחוץ לארץ יש אתר ניוף באמריקה שנקרא אשלי מדיסון. כל מי שרוצה לנעוף נכנס לאתר, בילום שם.
הוא אומר, אני רוצה אישה בגיל כזה, עם תכונות כאלה וזה וזה. האתר תורגם לעברית, יהיה לארץ. נרשמו 140 אלף אנשים, והיו מיליון כניסות בימים הראשונים, מיליון כניסות. נכנסו פצחנים, אמרו, אם אתם לא סוגרים את האתר, אנחנו משחררים את השמות. התחילו לשחרר שמות. שאנשים חשובים מפורסמים במדינה, שכמובן הכחישו. אז רטפו, חיפשו את הפצחנים, לא מצאו אותם. נסגר. מטורפים. אתר ניאוף. מיליון כניסות. זה הרבה. כמה יש מבוגרים במדינה הזאת? 3 מיליון. יש 7 מיליון. חלק זה ילדים. תורפים. אז ינסו רבים משחרים למוסר מיותם שריגו ללכת לסיר את נגע הפריצות השואבה המשרית הערבים ומשימה שם ישראל לקלסה. זה גם חילול השם. זה עם קדוש? זה ממלכת כהנים גוי קדוש? השחיתות הזאת? אבל הם עצמם גרמו לזה, בבזותם תלמידי חכמים ולהלעיבם בכל קודש. זה בגלל שהתרחקתם מתלמידי חכמים. כל החיים צריך להיות קשור לתלמידי חכמים. ברוך השם, בציבור הדתי קשורים. יש אומרים שאצל החרדים יותר קשורים מאשר אצל הלאומיים הדתיים. זה לא מדויק. ממדיתים יותר קשורים. יותר מעריכים. אצל החסידים מאוד קשורים. כי החסידות זה חלק מהחסידות. להיות קשור אל הרבי. אבל גם שם יש בקיאים. שהרבה לא מתלהבים מהרבי. הלאומיים הדתיים הם מאוד ביקורתיים. הרב הזה הם אמרו מה, אבל אחרי כל הביקורת, כשהם קשורים, הם באמת קשורים. שם קשורים. מרגישים. לא תמיד מרגישים הערכה וכבוד, אבל קשורים, כי כולם קשורים. מה הסימן? שמעליבים כל אחד את הרב של השני. מכבד תלמידי חכמים זה לא רק הרב שלך, זה גם הרב של זרם אחר. מעליבים, זה לא נגמר. מלחמות. טוב, ברוך השם. קשורים, יותר פחות. אבל בעם הכללי לא. לכן צריך ישיבות נקים בכל מקום, ושאנשים ירי שמיים, תלמידי חכמים, יגורו בכל מקום. ובמיוחד נפגשים בצבא. צבא, אותו אוהל, נפגשים. כן, מה רצה יש שם? האלה שנשאר בהם קצת מוסר, שהם לא מרחיקים עוד יותר את ה... לא, הם אומרים שצריך להתחבר אל תלמידי חכמים. העם לא בוזל? מה? העם לא עוד יותר, גם להם לא מקשיב? לא, תלוי מה שאומרים. לפני 10 שנים הקימו ארגון פנים אל פנים. מדברים בבתי ספר, באוניברסיטאות, בצבא, בקיבוצים, במושבים. אנשים שמחים מאוד לשמוע. דווקא אמרתי לו לבוא היום, בשעה 2, פנים אל פנים. לא יודע מי יהודי כמו רוצה מאיתנו. כנראה שנאסוף כסף.
מה שהרב מדבר פה על התהליך הזה, זה עכשיו מתחיל להשתנות, שאותם אנשים שהם ביזו, פתאום הם האנשים שאומרים עכשיו אנחנו רוצים? כן. הם מבינים שהם אשמים בזה. שהתרחקו מתלמידי חכמים, אז התארדו. ואם הקשר הזה, הקשר של הדבקות הזאת, זה גם בתרומות שהם תורמים, או זה לא קשור? כן, זה קשור, בגלל שדיברנו על זה בהתחלה, מה הם יאכלו הכהנים הלוויים, תרומות ומעשרות, או גם בישיבות, ממה יחיו. אז יש תקציב ממשלתי, אבל תקציב ממשלתי זה מעט כסף. זה גרושים. סטודנט באוניברסיטה, המחיר למדינה זה פי 10 לפחות. מבנים יקרים, פרופסורים, פה זה הכל פשוט. אז זה בא לידי ביטוי על ידי כסף. אשתך אומרת, אתה אוהב אותי? כן. אז תן לי 100 שקל שיקנה לי זה. לא. אבל אמרת שאתה אוהב אותי. אוהב בלב. אני נותן לה 100 שקל, זה מילים. אחד אומר לשני, אתה יודע שאתה חייב לי 100 שקל? ודאי אני יודע. אצלי חוב זה קדוש. ואתה מחזיר לי? אתה מאכזב אותי. אתה נתפס לפרטים מעשיים. אני אומר לך שבשבילי חוב זה קדוש. ואתה מוריד את זה לילה. למעשה, אתה מאכזב אותי, שלום. זה לא. זה חייב לבוא לידי ביטוי. דיברנו בהתחלה. אז ודאי שצריך לתת כסף לישיבות. טוב, הישיבה הזאת היא לא עשירה, אבל היא לא ענייה. המנהל הוא יודע לבוא. פעם הייתה... היו תקופות שהאברכים לא קיבלו מלגה 7 חודשים, אני זוכר. האברכים לא קיבלו מלגה, הרמים לא קיבלו. פתאום קיבלתי משכורת 7 חודשים. אף פעם לא היה לי כל כך הרבה כסף, ידעתי מה לעשות איתו, מה אני אקנה עם זה, מה אפשר לקנות? יש לכם משהו בשביל זה. אבל זה, לקחו חובות וזה עכשיו, ברוך השם, יציב. לא עשיר, לא אני עשיר, כן. ואיך רוצים, איך אפשר לתת מהמעגל הזה של הנפילה שגוררת חולשה שרוצה שוב פעם יותר נפילה? אז הוא מדבר פה. על כן, בא העם, שהיו דרכיו ישרים ומגודרים בדרכי יושר וצניעות, לידי מידה זו להיות נצרך לעזרת הכהן, לתקנת הסוטות הסוררות. העם רואה שהמשפחה מתפוררת, וזה דבר, איך הוא אומר, מוסרי, שכלי, הגיוני, ישר, הוא לא יודע איך לעצור את זה. אז זה מי שמחוץ למעגל, לא? מה זה מחוץ למעגל? אלה שנפלו, אלה שנפלו. אלה שנפלו, מבינים, הנה, הרחקנו יתר. צריך לחזור, איפה? מאיפה ניקח כוח? ככה הוא מנבא, זה מה שיקרה. כתוב שהיו דרכיו ישרים. מה? שהיו דרכיו ישרים. בהתחלה, היו דרכיו ישרים. שהיו דרכיו ישרים, לידי מידה להיות נצרך לעזרת הכהן. היו ישרים והתדרדרו. אז הקדוש ברוך הוא מרחם, והוא מכריח אישה סוטה לכהן. זה לגבי הפרט. או לגבי הכלל גם. מהלכים דומים. כן. זה שבגמרא כתוב נצרך לכהן. כן. זה בעצם לא סוג של עונש. לא. בכלל, כל העונשים שבתורה, זה לא נקמה. זה תיקון. אפילו מיטה, מלכות, זה הכל תיקון. זה לא... יש ברוך הוא קנו ונוקם, ועשית לו צרות, הוא יעשה לך צרות. טוב.
עד כאן בעזרת השם. Thank you.